שלום. שלום. מה זה? זה אוזניות. את יכולה בבקשה להוריד אותם, אני רוצה לדבר איתך קצת, לשוחח. אוקיי. בוא תספרי לי. אנחנו נמצאים ב-SPS ברמת החייל, אולפן הקלטות. ובשביל מה את נמצאת פה עכשיו? אני מתראיינת פה, ואני היום באתי לפיתוח קול. כן? מדוע פיתוח קול אבל? כי אני נרשמת לבית ספר למוזיקה. ומה את עושה כאן באולפן בדיוק? אני באתי לשיר, ויש לי כבר כמה קליפים פה שהעליתי ליוטיוב. כן. מה, יוטיוב יש לך כבר? יש לך כבר קליפים? כן. ועד כמה את תגידי לי? 10.5. 10.5? אני הבנתי מסבתא שאת בת 9.5. אני יותר גדולה. את יותר גדולה? אני בת 10. אז את בגילים ככה. בואי, תגידי לי את השם שלך האמיתי. שיראל זוהר. שיראל? זוהר. זוהר, אה? כן. שם יפה, נכון? עזז. למה את רוצה לזמרת בעצם? כי אני אוהבת לשיר, ולשיר זה החיים, וזה כיף, אני גם מנגנת בפסנתר. יפה. אני שרה את אני יש, מתנות קטנות של רמי קליינשטיין, כל מיני שירים. מה, את מכירה את כל השמות של הזמרים האלה? ברצינות? כן. איזה קליפ את רוצה עכשיו להשמיע שכולם ידעו מי את? גליס. גליס, למשל, תשאירי ונשמע אותך. אם אתה רוצה לברוח, והכל נראה אפור, יש מקום או תראה אחרת, את כל הצבעים שרק תחלום. למה יש לי רעיון? נראה את הקליפ ומה חשבו כולם, בסדר? אוקיי. עכשיו, עוד מעט חוזרים. כולם רצים אל המחר, מסך מחשב, מגע חכם. הכל מוכר אבל כלום לא אמיתי. ואם פספסתם גל אחד, מיד יגיע השני. אז תעצרו את המרוץ ובואו איתי. זה כמו הים שמתרגש לקראת החוף המתקרב. אז תרשו לעצמכם להתאהב. שובר את כל המוסכמות, שובר גלים שמנסים אותי לקחת. מה להיות? מספיק עם כל הטענות, לקפוץ לים, לנצח את הפחד. לנצח את הפחד. לנצח את הפחד. בניינים מנוף לים, להיות מוצלח, להיות מוכר, לכבוש עולם שתמיד היה שלנו. ממהרים אל החלל, אבל רצים בסיבובים, למצוא תשובות לשאלות שלא שאלנו. זה כמו הים שמתרגש, קראת החוף המתקרב, אז תרשו לעצמכם להתאהב. שובר את כל המוסכמות, שובר גלים שמנסים אותי לקחת. מה להיות? מספיק עם כל הטענות, רק לקפוץ לים, לנצח את הפחד. מה לעשות? שובר את כל המוסכמות, שובר גלים שמנסים אותי לקחת. מה להיות? מספיק עם כל הטענות, רק לקפוץ לים, לנצח את הפחד. לנצח את הפחד. מה להיות? מספיק עם כל הטענות, רק לקפוץ לים, לנצח את הפחד. יא! איזה קליפ היה פשוט מהמם. אני הבנתי עכשיו ממך, מסבתא גב, שרשמת את עצמך לבית ספר למוזיקה. למה? אני רוצה להופיע ולהרגיש שכיף לי להופיע, ואני רוצה להופיע מול השופטים ומול אנשים. ואת חושבת שאוהבו אותך? כן. כן? למה את חושבת שאוהבו אותך? כי אני שרה יפה וכולם מחמיאים לי. מה עוד, את יודעת לרקוד? את יודעת להציג? אני יודעת, אני יודעת לרקוד ולשחק ולנגן בפסנתר, והייתי בלהקה של ריקוד. יפה. חברים, אולפני SPS, עוזרים אתכם במנוחה, ולאחל לשיראל רק הצלחה. ביי. ביי.
אולפני SPS, אולפנים מתקדמים בתל אביב והמרכז. אולפני הקלטות, צילומי קליפים ופרסומות. הקלטות ברכות וצילומי קליפים משפחתיים. הפקת סינגלים ברמה גבוהה. אולפני SPS. טלפון 03-648-1278.